קודדה, מוהל במקצועי, מוסמך על ידי הרבנות הראשית ומשרד הבריאות. מצוות ברית מילה היא מצווה חשובה מאוד, שהיא היסוד של עם ישראל, וחשוב לעשות אותה מושלמת גם מבחינה הלכתית וגם מבחינה רפואית. לכן אני משתמש בכלים סטריליים שעוברים סטריליזציה ברמה גבוהה, ברמה של ממש חדר ניתוחים. חשוב לי להגיד להורים שברית מילה מבחינתי לא מתחיל ומסתיים באולם, זה מתחיל יום לפני כן, שאני מגיע לבקר את הילד, לבדוק את כשירותו מבחינה רפואית, אם הוא יכול לעמוד בברית המילה. אני מגיע כמובן לברית המילה ומגיע גם למחרת, להסרת החבישה ולהמשך טיפול בתינוק. הכלים שאני משתמש בהם הם כלים מקצועיים ביותר, שגדולי המוהלים בארץ משתמשים בהם, והחומרים הם חומרים אך ורק שמאושרים על ידי משרד הבריאות. אני מזמין אתכם, הורים יקרים, להתקשר אליי ולהרים עליי טלפון. אני מבטיח לכם שאני אתן לכם סקירה מלאה על כל מה שאני הולך לעשות. אתם תדעו הכל מההתחלה ועד הסוף, ואני מבטיח לכם לילה רגוע.